יש מקום אי שם לך וגם לי. אוקיי, די. זה עינוי. למרות שאני מעריך את היכולת שלו להיות כזה גרוע. זה גם סוג של כישרון, לא? תאמין לי, אדם, הטון היחידי שהיה שווה את זה זה עמית רבינוביץ' הזה. מי? החמוד הזה שהיה פה אתמול. בוא נתקשר אליו. לא, שחר, נו, גם ככה לא רוצה להיבחן. תגיד לי, אתה ראית איך הוא שר? בוא נגיד לו שהוא יתקבל, תאמין לי, הוא ירוץ לפה. טוב, בסדר, בסדר, אני אתקשר אליו. שאלת נכון? כן. אנא נסו שוב במועד מוכר. טוב, אולי הוא בכוונה נתן לנו מספר לא נכון. מזל שיש אינסטה. עמית רבינוביץ'. אני פחות חושב שהוא טיפוס של אינסטגרם שחר. אין דבר כזה. טוב, יש פה איזה 20 עמית רבינוביץ', אבל אף אחד לא מרמת גן, אף אחד לא בגיל. נו, אמרתי לך. מה, הוא חייזר? איך אין לו אינסטה? יותר טוב, שחר. באמת, יותר טוב. את יודעת, גם ככה הבנים במגמה מתבאסים שאנחנו מביאים אנשים מבחוץ. תגיד, מה יש לך? אתה בכלל רוצה לבאים? נו. בסדר. נודניקית. נתייעץ עם אח שלי. בת השוטר, סדרה חדשה. עכשיו חינם ב-SVOD Kids, ספריית טיניק.